טוב, בתל אביב כל הזמן נפתחים מקומות עיניים, אבל על המקום הזה כתבו לי יותר מדי. זה מלון עם בריכה, ולמעלה מסעדה על הבריכה. לצערי, הבגד ים לא איתי, אבל אני שוקל לרכוש פה באחת החנויות. שלום. ערב טוב. How about you? כמה אני נראה? רזיתי איזה קילו. אחריי. אני מכיר את המקום הזה ואני זוכר שהייתי כאן והיה מלון עם מסיבות רווקות כאן או משהו על הגג. כן, היה מסיבת רווקות, שתי מסיבות רווקות מתחרות היו פה על הגג שצילמתי. הבאת בגד ים? אז הבאתי בגד ים, הפעם לא ידעתי ש... איזה באסה שיש בריכה ואסור לי להיכנס אליה, כי ברור לכם שיש לי חוטיני בבית. שלום. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. כאילו חם, המזג האוויר פה מעולה בשעה הזאת, כן. אבל בא לי לשחות ולא הבאתי את הבגד ים. חבל. פספסת. אל תדאג, אפשר להסתדר על משהו. כן? כן. אפשר כאילו ברום, אין בעיה, נכון? אתה רוצה שאני אביא לך בינתיים מינרלים מוגזים? מישהי מכירה אותי. עשיתי שיעורי לא, כמה אתם לוקחים על המינרלים המוגזים? 24. אם אני טועה, אבל יש לנו אפי אאוור עד השעה 8, גם על אוכל, גם על אלכוהול. אז דבר ראשון תביאי לי מהר מים מינרלים מוגזים זולים של אפי אאוור, ואחרי זה נחשוב על השעות. יאללה, מה? תודה. טוב, לא ידעתי שיש פה אפי אאוור, אנחנו ננצל את זה. תראו, יש פה קרפצ'יו דג 78. זה מסוג המנות האלה של מנות קטנות, במחירים שנראים לכם קטנים, אבל השאלה כמה צריך לאכול בשביל לסבוע. מים מוגזים, אמיתיים, לא מהבריכה. טוב, מה זה ה-happy hour שאני אבין באיזה שעה עד איזה שעה ומה החוקים? כל יום, מיום ראשון עד יום חמישי כולל, 30% על כל התפריט, גם אוכל, גם אלכוהול. באיזה שעות? קוקטיילים, ינות, מ-7 עד 8. יואו! בול איך השנייה. בתשוע, אבל לא תכננתי את זה. ראית מה זה? לא, אבל אנחנו אחרי זה, בשביל הצופים, אני אוסיף 30% למנה שלי. אין. שידעו כמה זה עולה לכולם, אבל הרווחתי 30%, כי התוכנית שלי מסתיימת ב7, האולפנים ביפו, והספקתי להגיע ב7:30. בוא'נה, זה גאונות. אתה מסכים איתי? למה לא? למה לא? סתם תפרגן לדבר. לנו. סתם לדבר. מבינה? פיטרתי אותו 8 פעמים, הוא ממשיך לבוא לעבוד. איך את מסבירה את זה? אובססיבי. אז תראה, המנות הראשונות בתפריט זה מנות שהן בעצם כזה טוב, ביסים ליד כן. הלחם. בעצם מהקרפצ'יו ועד המחבת שרימפ זה בעצם מסודר כזה בסדר שאנחנו מאמינים בו שהוא הסדר הנכון. הייתי מתחילה מכזה סשימי, שהוא ממש מעולה בעיניי, טרטר בקר שמגיע על 2 בוסקטות, הרוס ביף, קבב דג, אספרגוס מעולה בעיניי, ממש, גם השווארמה דג, ומסיימת בסינטה. לא, אני רוצה דווקא, פתאום ראיתי צוואר טלה, יאללה. וזה דבר רציני להכין. אין משהו שהוא מאתגר בשביל המטבח שלנו. אנחנו נבדוק את זה. אתה תראה שאתה תתחיל ותרצה עוד. לא, אנחנו ניקח את הטרטר, מהמם. וניקח לטעום את הקבב דג, ואז את הצוואר טלה. נראה לי אין זה בעיה. ייתן לי תמונה של המקום הזה. בקוקטיילים. אני הכי אוהבת את האפריקוט לבנדר, הוא חמוץ מתוק כזה. תראה, הוא מפתיע. אני אקח את הקוניאק. אפשר לקנות לי פה ספידו למטה בחנות? תודה. כל מה שאני רוצה, אני יכול לבקש. אני ביקשתי שתלך, זה לא עבד. יש לנו פה טרטר בקר ורוס ביף מאיתנו, למרות שאתה לא אוהב. אתה בטוח שאתה לא רוצה חתיכת לחם? אבל יש פה לחם. כן, אבל הרוס ביף. לא. מה, לא הזמנתי אותו, אז למה? מה הקשר? רגע, אתם מביאים לי זה ושאני אקח את הלחם בגלל הזה שלכם? לא, אני לא רוצה לחם. לא, תודה. בסדר, אין בעיה. ואני משלם אבל. אחרי שהיא ראתה את כל הביקורות, אז היא יודעת שנמאס לי כבר מהמנות חינם שאני משלם עליהן. לא עבד. צבע יפה לבשר. נתחיל עם מה שהזמנתי. תקשיבו, אם יוצא לכם לצאת למקומות עיניים בתל אביב, האוכל מאוד דומה. המנה הזאת של הטרטר על בולוסקטה, ראיתי לפחות ב5-6 מקומות. כבר דיברתי על זה, אני חושב, בכמה ביקורות בעבר. זה השיטה היום להביא לך טרטר בלי שתשלם מחיר מופקע. והכמות היא כמובן הרבה יותר קטנה מסטייק טרטר שעולה להם המון כסף. כאן מכינים אותו by the book, עם הצלפים, עם הרטבים הנכונים. טעים. אני אומר לכם את האמת, ככה הכי טעים לאכול אותו נקי. והנה פיניתי לחם למנה הזאת.
בן אדם אקונומי. שתי מנות פתיחה, על הכיפק, אין מה להגיד. בינינו גם לטבח קל להכין אותם. אין פה איזה יצירה גדולה, אבל טעם נהדר. אני מחכה להמשך, ובעיקר לצוואר. כי שם יש עבודה. פה פחות. וזה הקבב דג שלנו, מיקס של דניס ולברק, עם טחינה, משוואיה, תהנה. תודה רבה. טוב שהיא אמרה דניס ולברק, כי נמאס לי כבר לשמוע את המילה דג לבן. אז זה לא דג לבן. טוב, אתם רואים את הגודל? אנחנו מבינים שככה זה. מנות קטנות, פיצי, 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 פיצי. פיצי, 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 פיצי. טוב, לפי דעתי, זה הקבב דגים הכי קטן שטעמתי. גמדי. הוא עולה 54 שקלים. עכשיו, אני לא זוכר אם אכלתי במקום אחר, וזה היה יותר גדול ושילמתי 70 שקלים, אין לי מושג. אבל, אם אתם שואלים אותי, נראות של מנה כזאת זה מוגזם באמת. אתה לא מביא קבב בגודל של אצבעון, תראו, שני אצבעונים, כן? שני אצבעונים, ולקרוא לזה מנת, זה כבר לא מנת פתיחה, אנחנו במנות לא הגדולות, אבל במנות הביניים, מה שנקרא. מבחינת הטעמים, הרטבים, הכל, מושלם. מנת ביס נהדרת, הבעיה שזה לא ביס אפילו, זה מנת ביסון. אז אנחנו מיד נחסל גם את השני, אין ברירה. יש לנו את הצוואר טלה, על אף שאנחנו מכינים במקום. מה יש לכם עם פחמימות? כל דבר עם פחמימות. פחמימות זה החיים. נכון, אבל אבל לא שלנו. יש פה טחינה אמבה שאתה חייב להוסיף בצד שלנו. חייב. חייב. חייב, אוקיי. ביס עסיסי, לאף שאנחנו מכינים כאן, מה? טוב, תעבוד. יפה. כל הכבוד שמכינים פה את הלאפה. אני רק אומר שאם הייתי שוקל את הצוואר, כמה זה היה במשקל, כי זה נראה מנה גדולה. טוב, זאת מנה שתשביע, פעם ראשונה, אבל היא לא מבוססת על הנתח הגדול. היא קצת פחות מ-100 שקל, אבל תקשיבו, במדינת תל אביב אני חי, זה מעצבן אותי, אבל זאת האמת. אנחנו נלך על הלב של העניין. אכלתי צוואר רגל בכמה המסעדות הטובות בישראל, בדרך כלל בצפון. טעים, הטחינה אמבה שלנו. אני מבין גם שעם הבצל פה אני גם אמור לשים בצל. טוב, מוכנים, זה הולכת להיות מנה מלכלכת, אבל אם גם מכינים פה את הבצק, נבדוק גם אותו. טוב, הבנתי את העניין. יש פה אווירה כיפית, אנחנו עם בריכה, אני רואה שאנשים פה אוכלים ונהנים, יש פה חבר'ה צעירים, פעם היו אומרים היפים והיפות, לא, חבר'ה צעירים חמודים. טוב, קינוח ונסתכם ונתכנס. אתה עוד רעב? לא, מה קרה? לא אכלת כלום. טחנת משהו במטבח? אמרת שאתה לא רעב, הלו, זה שלי. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. למה את מחייכת כל הזמן? אני רגיל למלצרים אנטיפטיים. מה פתאום? אנחנו בתל אביב, מה קרה? אני לא את לא תל אביב. אתה יודע מאיפה אני? אני מפחד לנחש, תכף תגידי פתח תקווה. לא, מה פתאום? אני ממעלות תרשיחא. מה? בוא נדבר קינוחים. החיוכים לא יעזרו, כן. יש לנו שתי קינוחים. רק שניים? כן. שתיים מנצחים, מה יש בזה? ברור, אצלך הכל מנצח. כן. נו. אנחנו מתחילים עם פנקות העיזים, שמן וניל כזה, עם כזה פירות יער, סירופ פירות יער ושערות קדאית. או. ויש לנו מוס שוקולד, עם גנש שוקולד וקרמבל שוקולד. טוב, שוקולד לא מעניין, ברור. מהמם. הנה, החלטנו. במעלות תרשיחא לימדו אותי לאכול רק פנקוטה, עיזים. לא היית אמורה לשמוע את זה. תודה רבה. עיזים. כן. בואו נחשוב, משקל, כמה, גדול זה לא. אני אקח הימור עוד לפני שאני לוקח ביס, זה הולך להיות מאוד טעים. כי כבר הבנתי את היד פה. בול. אפילו הקרם של הגבינה זה גבינת עיזים. המתיקות מגיעה מהפירות יער. מנה נהדרת. קטנה, אבל דווקא פה זה פעם ראשונה שאני שמח שהמנה קטנה. זה טוב שהמנה קטנה. בקינוחים מתוקים. חבל פחות במנות האחרות. טוב, לדיסיון סילבופלה. ככה אומרים במעלות תרשיחא חשבון. זה החשבון שלנו. הייתי בטוח שמישהו פה יקפוץ למים בסוף. אתה?
לא, חוץ ממני, אני מאוכזב ככה אנחנו מכולם. מסיימים את הפרק. שאני אני קופץ ואתה למים. ביחד קופצים. תקפצי, אני בא אחרייך, יאללה. בואי נתחיל. יאללה, מה יש? סגרנו. כמה ספרות יש פה? מה זה, כל כך הרבה דבר... יש את המחיר ויש הנחה. יש את המחיר ויש את ההנחה, וזו לא ההנחה שלי, זה אסור להגיד את המילה הזאת, זה ה-happy hour. אז בואו נראה, עם כל השמפי hour הזה, אני משלם 284 שקלים. עכשיו, לא יעזור שום דבר, וזה כולל הקוקטייל. זה כאילו היום מחיר מאוד סביר בתל אביב, אבל בעצם מקבלים נורא מעט. בדרך כלל, במקומות אחרים אתה תגיד, הזמנתי כל כך הרבה מנה כזאת, זה טוב לזוג. פה זה בול ליחיד. טוב, בואו נתחיל עם הטעמים. האוכל הזה היה טעים. כל המנות, ללא יוצא מן הכלל, היו טעימות עם הטוויסטים הנכונים, והרגשת שיש יד נכונה וטובה במטבח. מה הבעיה שלי? אתם כבר יודעים, הגודל. קבב הדגים, אני חושב, היווה את הדוגמה המצוינת למה שתל אביב הפכה להיות בשנתיים האחרונות. בואו נעשה אוכל טוב, אבל נקטין את המנות כמה שיותר, אולי נרוויח עוד שקל. שורה תחתונה, מקום נעים, כיפי, תל אביבי מאוד, מפוצץ באנשים יפים. כן, יש גם בריכה, יכולתי לקפוץ עם הביקיני, הפעם החלטתי שלא. האוכל טוב, אבל קטן מדי. 7.5 במדד שלנו.